שלום לכולם. הוספנו יכולת חיפוש חדשה ב-CVNext שמאפשרת לאתר מועמדים למשרות מרשת לינקדאין ישירות בתוך CVNext. בואו נראה איך זה עובד. ניכנס לטיפול במשרה. נגדיר את קריטריוני החיפוש כרגיל. אנחנו מחפשים מתכנת או מתכנתת TypeScript, React או Go ו-Go כמובן. בואו נראה מה יוצא בתוצאות. חץ על עדכון, ושומו שמיים, אין לנו מועמדים מתאימים. מה עושים? בזמן שביצענו את החיפוש המקומי שלא מצא בכלל מועמדים, כי יש לנו מאגר של 186 מועמדים, זה מצחיק, כן? המערכת העבירה את קריטריוני החיפוש למערכת איתור המועמדים ברשתות חברתיות שלנו בענן, ואחרי פרק זמן קצר יגיעו התוצאות. שימו לב פה, יש לנו 25 מועמדים מתאימים למשרה שנמצאו ברשת לינקדאין. בואו נראה מי המועמדים. יש לנו 25 מועמדים. שימו לב, כולם מופיעים עם רקע כחול. אין לנו פרטים אישיים כי הם מגיעים מלינקדאין. בדרך כלל אנשים לא רושמים את הפרטים האישיים שלהם בפרופיל בלינקדאין, אלא אם כן אתם חברים שלהם, אבל מערכת האיתור שלנו לא יודעת כי היא רואה רק את הפרופילים הציבוריים. ואנחנו רואים את המקור, שזה חיפוש בלינקדאין. בואו נפתח את המועמד הראשון. בואו נסתכל על היכולות, על תחומי ההתמחות שהוא רושם. Go, React, TypeScript, מצוין. בואו נסתכל קצת על הרקע התעסוקתי שלו. ואנחנו רואים שעד 24 מציין שהוא מפתח עם Go, TypeScript ו-React. מצוין. מה השלב הבא? בואו נוריד את הפרופיל. נלך למור, לחץ על Save PDF, ונוריד את הפרופיל. פרופיל ירד, ועכשיו צריך לשלוח אותו למערכת. אז במקום לשלוח אותו למערכת, יש לנו גם פה פתרון. בעזרת התוכנה שהיא תוכנה בלעדית שלנו, אנחנו מזהים את הורדת הפרופיל ומעבירים את הפרופיל בצורה אוטומטית למערכת. אתם לא צריכים לעשות שום דבר, זה קורה ברקע. בזמן שהורדנו את הפרופיל, הוא נשלח למערכת. אז בואו נראה מה קורה במערכת. אנחנו מסתכלים על המשרה, בואו נראה. נעשה רפרש למשרה, ואנחנו רואים שהוא נקלט במערכת. איך אנחנו רואים שהוא נקלט במערכת? קודם כל, אנחנו יכולים לראות המקור שלו הוא לינקדאין. השליחה שלנו מזוהה כלינקדאין. הוא מופיע עם רקע לבן, והתאריך שלו מעכשיו. אם הייתם שמתם לב, הפרופיל שלו נסרק איפשהו ביולי 24. בואו נפתח אותו, ואכן, Go, TypeScript, React, Go, TypeScript, React, מועמד מתאים. אז זו היכולת החדשה. היא מאפשרת לכם גם לאתר את המועמדים, גם לשלוח את קורות החיים בצורה אוטומטית למערכת בפעולה נוספת. האפשרות הזאת היא זמינה כבר עכשיו. אתם יכולים לפנות לתמיכה כדי להפעיל אותה אצלכם במערכת, ייתכן ותצטרכו לשדרג גרסה, ואנחנו נשמח לראות אתכם בסרטון הבא עם היכולות הבאות שלנו. להתראות.